לכם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי, והיום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בעצם מעדכנים את התוסף שאני מדבר עליו בסרטונים האחרונים, את הפאו קוארי. אוקיי, יש לנו פה את זה. אוקיי, הוספנו אותו, יש לי סרטון שאני מראה איך כיצד להוסיף את התוסף. התוסף הזה הוא תוסף של מייקרוסופט רשמי, והוא אפשר להוריד אותו חינם. אוקיי, למה הוא טוב? הוא טוב בעיקר ליבוא של קבלת נתונים מכל מיני מקורות, אתם רואים שיש לי פה את הסרגל הזה, כאשר אני יכול, לאחר שאני מוריד את הנתונים ומייבא אותם מכל מיני מקומות, בעצם לעשות כל מיני מניפולציות ולארגן לי את הנתונים בצורה כזאת שאני אקבל בסופו של דבר תוצאות מאותם נתונים. אז איך אנחנו בעצם מעדכנים? אז כמו שאתם רואים, יש לי פה כפתור בסרגל הזה, שבדרך כלל אתם תראו אותו בצבע אפור. אוקיי, הוא לא יהיה זה, הוא לא יהיה פעיל. כרגע הוא פעיל, אני יכול ללחוץ עליו, וברגע שאני נלחץ עליו, הוא בעצם ישלח אותי לאינטרנט, לדף מסוים של חברת מייקרוסופט, דף רשמי, שפה בעצם, מראים לי מה בדיוק הם שינו, מה בדיוק הם התקנו. אנחנו נלחץ פה על הכפתור הדאונלוד. אוקיי, נעבור לדף של הורדה, אנחנו נבחר בעברית, Hebrew. ברגע שאני בוחר בעברית, אני אעבור בעצם לאתר המקביל של מייקרוסופט בעברית של ההורדה. אני נלחץ על הורד. אוקיי. עכשיו במצב הזה אתם רואים שיש לי פה שתי אפשרויות, 32 ביט ו-64 ביט, ועוד קובץ מסוים שהוא קובץ דוק, זאת אומרת קובץ וורד, ששם בעצם מתארים לי מה השינויים שחלו בעדכון האחרון של התוסף הזה. עכשיו אני בוחר לפי המערכת שיש לי. אם אני לא יודע איזה מערכת יש לי, 32 ביט או 64 ביט, אנחנו נעבור לאקסל, ניכנס לפייל או קובץ, חשבונות או אקאונט, ו-About Excel, יש לי פה כפתור, אני לוחץ עליו. אתם תראו פה בכותרת, פה, זאת אומרת, מתחת הכותרת, אתם תראו שרשום לכם 32 ביט. אוקיי, לי יש 32 ביט, יכול להיות שאצלכם זה 64 ביט, כל אחד יבחר לפי מה שאצלו יש. בשלב הזה אני הולך, ושימו לב, אני מחבא, אני סוגר את האקסל. אוקיי, אני סוגר את האקסל, זה פעולה חשובה, תכף אני אסביר לכם גם למה, אני סוגר את האקסל. ואני בוחר את ה-32 ביט ולוחצו על המשך או הבא או נקסט. אוקיי, במצב הזה אתם תראו שמתחיל להוריד לכם, לרדת לכם בעצם העדכון. אוקיי, פה אני רואה שאצלי הוא לא מתחיל, אני נלחץ על לחץ כאן. אוקיי, ואני נלחץ לו פה כדי להוריד את זה בצורה ידנית, אני נלחץ על לחץ כאן. תראו שהנה הוא מתחיל לרדת, ניתן לו כמה שניות וזהו, הנה הוא סיים. אוקיי, אתם רואים את זה פה למטה, אנחנו נפתח אותו, ועכשיו פה יש בעצם איזשהו אשף התקנה. אוקיי, במצב הזה, אם במידה ולא סגרתם את האקסל, פה הוא יקפיץ לכם עוד מסך שיגיד לכם שהוא לא יכול להריץ את האשף הזה, אשף התקנה, מכיוון שהאקסל פתוח, הוא לא יכול להתקין את זה בעצם אם האקסל פתוח. אז אתם תצטרכו לגשת לשם, מניסיונות שעשיתי זה גם לפעמים לא מצליח, גם אחרי שאתם סוגרים את האקסל, הוא עדיין חושב שהאקסל פתוח, והוא זורק אתכם החוצה מתוך האשף התקנה הזה. אז עדיף קודם כל לסגור את האקסל, ואז להריץ את ההתקנה הזאת. אנחנו נלחץ על הבא, אני נלחץ על מקבל הבא, והבא, והתקן. אוקיי, פה הוא מראה לנו אומר לנו להמתין עד שהשף ההתקנה יתקין את ה-Power Query for Excel. אוקיי, זה לוקח לו כמה שניות. בינתיים, כדי שלא יהיה זה, אני יכול אולי להתחיל לשרוק לכם אולי, או לשיר. הנה, אוקיי, זה ההתראה של המחשב שבעצם... אולי לא כדאי שאני אשאיר בעצם. והנה אתם רואים שהוא מעתיק, מסיר, עושה כל מיני פעולות, והנה הוא ישלים בהצלחה את ההתקנה. אני נחץ על סיום, נחבא את ה... לא נחבא, בואו ניכנס לאקסל. אוקיי,
ברגע שאתם בעצם פותחים את האקסל, אתם הפאור קורי כבר מעודכן. אתם רואים שהכפתור של העדכן עכשיו הוא נהיה אפור, אוקיי, הוא כבר לא פעיל, אנחנו לא יכולים לחוץ עליו, אוקיי, וזה בעצם אינדיקציה שהפאור קורי התוסף הזה בעצם הוא המעודכן ביותר שיש לנו. אז אני הייתי שלומי, תודה שצפיתם ונתראה בסרטונים הבאים. ביי.